בואו נראה את תמונת היום שלנו. תמונת היום שלנו קשורה לחוק ההמלצות. יאיר לפיד הודיע שאם חוק ההמלצות עובר, הוא מחר בבוקר יפנה לבגץ כדי לעתור נגד החוק. אז אני תוהה למה לעשות את הפיליבסטר שעוד נדבר עליו. אפשר ללכת לבגץ. אין דבר יותר עלוב בעיניי שחברי כנסת עותרים לבגץ. אתם ברשות המחוקקת, אתם צריכים לעשות את העבודה שלכם. אם נכשלתם, יבוא אזרחים, נגיד, צריך לעתור נגד החוק הזה, אני לא בטוח שצריך לעצור. אבל אם רוצים לעתור, שהאזרחים יעתרו, מה אתה עותר? אתה נלחמת 48 שעות, 52 שעות נכשלת, אוקיי, פנה לאזרחים, זה בגץ של האזרחים, לא של הכנסת. אבל תסביר לי. זה שלי חימוביץ' התחילה עם העניין הזה. זה לא עניין טכני. זה לא, זה הפרדת הרשויות מובנית. אבל גם הוא אזרח, גם הוא אזרח המדינה. לא, אבל זה הפרדת רשויות מובנית בין הרשות השופטת לרשות המחוקקת לרשות המבצעת. אבל גם הוא אזרח מדינה, ואם הוא מרגיש שהחוק לא חוקתי. זה הופך את זה לדייסה, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה. הוא קרא לחוק הזה חוק מתונף. הרי בעצם, וכולנו מבינים, חוק ההמלצות זה בעצם דבר שאמור לקרות, הוא בסך הכל מקבע המצב שהוא כאילו נועל ש... אם תיקח את הנסיבות של החקיקה שלו ותוציא החוצה, תמצא לאורך ההיסטוריה יועץ משפטי לממשלה אליקים רובינשטיין, ושופטי בית משפט עליון, וחיים צדוק, וקרמניצר. נכון, שהחוק הזה, ניואנס כזה, ניואנס אחר, הם היו בידו. עכשיו, אני לא רוצה להסתכן, כי כבר ראינו בבגץ דברים שהם נראים על פניהם לא לעניין, ופתאום יצאו ונכתבו עליהם איזה פסקי דין גדולים. אני אנסה לחשוב על במה בגץ יכול להתערב, מה? אבל הנה, וגם אין פה כבר את העניין הפרסונלי. רגע, אני שואל אותך, הוא אומר, מה נשאר בלי מילים? אני שואל אותך שוב, איך יכול להיות שאתן, השמאל, זכויות אדם, זכויות נאשם, חזקת החפות, כל הדברים שבכל העולם השמאל זה נשמעת פה, גם של הימין, אבל אתם מתהדרים בכך. אתם מתנגדים לחוק שנועד להגן, לא על ביבי, ביבי לא בפנים, על כל חשוד. אריאל, על פי ההיגיון הזה, אז גם לעצור אנשים לחקירה תחת הזרה זה לא בסדר, כי מתפרסמות התמונות שלהם נכנסות לחקירה, אז יש עליהם קטם. חלק מהליך פלילי הוא בין היתר שהמשטרה תוכל לסכם את ההמלצות שלה ולהעביר אותם לפרקליטות. גם בעניין זכויותיהם של אלה שנעצרים, הראשון לקפוץ תמיד להגן עליהם, לקפוץ במובן החיובי, זה השמאל. פה משהו קרה. לא קרה פה שום דבר. יש בסוף הליך משפטי. אם אדם יוצא זכאי, אני בעד שבמקום נגיד כל הזמן... למה? תגיד לי. רגע, שנייה, תן לי לסיים. למה המשטרה האמריקאית שואל? למה המשטרה האמריקאית? למה ה-FBI לא עושה מסיבת עיתונאים ואומר, עד לנו יש המלצות ככה וככה? למה הוא צריך... גם משטרת ישראל לא עושה מסיבת עיתונאים. למה משטרת בריטניה לא עושה את זה? אבל היא בסוף מעבירה, כי אני מאמין שזכות הציבור לדעת. בסוף, רגע, בסוף יש הליך, ואם בן אדם יוצא זכאי, אתה יודע מה? אתה חוקק חוק שבשמונה בערב עושים מסיבת עיתונאים ואומרים שהוא זכאי. אבל אל תגרום לזה שאתה הופך את החקירה לרחוקה מעיני הציבור ומעלים מידע. ואתה יודע לא. כן, אבל מי שאתה אף פעם לא נחקרת, רואים שאתה אף פעם לא הסתבכת עם משטרה, היום משטרה לא הסתבכת כנראה. ככה אתה מדבר. את יודעת, לא הלכתי על הקו האפור. גם בעבירות קטנות יודע שעד שאתה מקבל חזרה את השלושה חודשים, שלוש שנים, או מה שזה לא יהיה, שהם עשו בלפרסם אותך ולשלוח צלמים של וויינט לצלם אותך, ומה שלא יהיה, אף אחד לא יחזיר לך את זה אף פעם. זה חוק טוב. אולי הגיע הזמן לראית מה הברוש הטיפשי הזה. א', אני לא מאמינה שקראת לי יאיר לפיד שמאל. יש לי עסק איתך. הוא לא שמאל. מה הוא? ושנית, הגיע הזמן לראית מה העת הזה. החוק הזה, חוץ מהעיתוי שלו, אחלה חוק, הוא בסדר. אבל הוא לא מתונף ולא נעליים. יש כאן דבר נורא פשוט, הרבה יותר פשוט מכל הבלגן הזה שאנחנו מדברים עליו. מכיוון שהמשטרה אין שום משמעות להמלצות שלה. נכון. ויש רק איש אחד שיש משמעות להמלצות, אז מה? אבל כאן בלי המלצות אין סיום חקירה. אתה לא יכול להביא לפרקליטות הארגזים להגיד לבריאות, אתה לא מסתכל. תגיד, למה שלא נפרסם? אתה צריך להגיד, דרך אגב, ושהמשטרה ממליצה הפוך לסגור את התיקים, אז זה גם לא בסדר? למה? או רק שהיא ממליצה ללכת לכתב אישום, זה בעייתי. למה כשישבים שלושה שופטים בהרכב ודנים אם להרשיע או לא, למה רק את פסק הדין נדע? בואי, אם יש התלבטות חודש קודם, בוא נלווה את כל התהליך. אחד אומר להרשיע, בעצם אולי לא. את התהליך לא מלווים. אבל בסוף התורה בית משפט מוסמך לקבוע, זה מעניין אותנו מה אומר. אני אזכיר לך, מה שאתה אומר בעצם, שחקירה שווה הרשעה, כי אם אני מרליץ, כן, ברור שכן. אני מזכיר לכם שהרשעה מביאה עונש, וחקירה לא מביאה עונש. בטח שמביאה, אתה רוצה שתביא. אז גם חקירה היא עונש, גם להיות מוזמן לחקירה באזר הזה עונש. אז אתה אומר שהמשטרה תקבע. אז אולי גם את זה נבטל. תראה, אני רוצה לתת לך דוגמה, אני חוזר עליה, רק שתבין, תסבר את האוזן. בשיטת המשפט העברית, הישראלית, מבוססת על השיטה האנגלו-אמריקאית. רק שאין לנו ג'וריז, אין לנו מושבעים. בארצות הברית,
שהמושבע נכנס בפעם הראשונה, מה שואלים אותו? אם הוא מכיר, אם יש לו איזה ידע. בדיוק. אז מה אתה אומר? פה אנחנו נשחק על השופטים. אבל לחיי שופט מקצועי, אני לא חושב שאתה שופט מה חשין כתב. הנה הוא יודע, מה חשין כתב על השופט המקצועי, חשין, זיכרונו לברכה, כתב במשפט קצר, והוא אמר, לחשוב ששופטים לא מתייחסים למה שכתוב בעיתונים, זה תמימות ואפילו, אתה יודע מה? אז בוא נבטל גם את מערכת המשפט, זה מה יש. לא, אתה מגיע לי, מי שאומר לבטל. אבל אתה מנסה להגיד שהמשטרה לא יכולה לסכם חקירה. לא, אמרתי, היא מסכמת, היא לא צריכה לתת. אתה במחלה שצעה כל היום מדינת משטרה, שהמשטרה מכריעה, והמשטרה מוחצת, איפה מדינת משטרה שלך? אני מעדיף מדינת משטרה, מדינת משטרה. בוא נסכם דבר אחד, יכול להיות שאתה צודק, יכול להיות שאנחנו צודקים, דבר אחד בטוח, העמדה שלך איננה עמדת שמאל. היא איננה עמדת שמאל, ככה. אולי שמאל ישראלי, לא שמאל של העולם. זהו, פה סיכמתי את הדיון. שלטון החוק. אבל זה שאתם כולכם רוצים להיות שמאלנים? לפני כאן, אני באמת, בליבי, יש לי, הלב הוא שמאל, והראש הוא בימין.